האם להתגייס לפעול למען מפלגת נון זה מצווה גדולה? בוודאי. מצווה כלל ישראלית גדולה מאוד, להקדיש לה את הזמן הפנוי, היא מצווה גדולה להקים מדינה, אבל מצווה גדולה להקים, למלא את המדינה קדושה. מצווה גדולה להוליד ילד, ומצווה גדולה לחנך אותו לתורה ומצוות. אז זה היה התפקיד של המזרחי, כפי שהגדיר הרב קוק, להזריק נשמה בתחייה הלאומית. אבל המזרחי, כדרכם של העניינים העלי אדמות, נחלש. התופעות של זקנה, בחרות, בגרות, זקנה, בכל מהלכי הרוח, הם מהלכים ידועים ולא צריך להיבהל מהם, כי זה טבע העולם. אבל אחרי זקנה צריך כוחות חדשים. אפילו העץ הוא מזדקן, צומח את חדש. בספר מורה נבוכים יש הוויה והיעדר, ומכין הוויה חדשה. הפרי נרקב מהגרעינים, אז צריך להקים את המזרחי, מפלגה דתית לאומית מחדש. ניסו הרבה, איך אומרים, להציל את הזקן בטיפול גריאטרי, זה לא צלח. ניסו הרבה דברים, זה לא צלח. עכשיו הבית היהודי, זה חלק חילוניים, חלק דתיים חלשים, זה לא הולך העסק הזה. והמדינה בסכנה. הפוסט מודרניזם הוא סכנה גדולה מאוד, אמנם זה פילוסופיה, אבל אחד מהביטויים לזה זה הרס המשפחה. יש אומרים בפירוש שרוצים לבטל נישואין, אלא יהיו נישואין אזרחיים. יש אומרים צריך לבטל את המשפחה, המשפחה הורסת חינוך הילדים, לא צריך משפחה, אפשר שתי אבות, שתי אמות, דברים נוראים. ואם מפילים את המשפחה, מפילים את כל המדינה. אגב, הבעיה הזאת היא לא רק בארץ, היא בכל הארצות. ובכל הארצות רואים תוצאות קשות מאוד מהדבר הזה. אפילו נשיא רוסיה, פוטין, התבטא נגד נישואי איש עם איש, הותקף קשות, מה, כפייה וזה, חופש וזה, אומר, לא, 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 אני לא מתערב מה שכל אחד עושה. אני רק מסביר שזה הורס את רוסיה. אני דואג לרוסיה, לא נכנס לחיים הפרטיים של הפרטה. הוא הסביר למה זה הורס את רוסיה. מצידי שיהרסו את רוסיה. הקיצור, מצווה גדולה להתגייס בזמן הפנוי. אם אדם הוא לומד תורה יומם ולילה בלי להפסיק, לא יודע, 11 שעות ביממה, 12 שעות. הרמב"ם אומר, צריך לעבוד 8 שעות, לגוף 8 שעות,
וללמוד שמונה שעות. הוא מתכוון לאדם רגיל. פה לא עובדים. אז צריך ללמוד שמונה שעות ועוד שמונה שעות ולגוף. שינה, אכילה, שמונה שעות. אבל אף אחד פה לא לומד 16 שעות. אם כן, מסתבר שיש לו זמן פנוי. כי הוא לא עובד. הוא לומד, נגיד, הוא לא לומד 16, 10, 11, 12. אז יש לו זמן פנוי. אפשר בזמן הפנוי לנוח, אפשר לקרוא ספרים על אסטרונומיה, אפשר לנגן בחלילים, אין בעיה. אפשר לטייל על הגג, אפשר לחלום, הכל בסדר. אבל במשך חודש, עד ה' בניסן, בדיוק חודש, ה' בניסן חציית הירדן, זמנו הפנוי להקדיש למפלגה. מה בדיוק לעשות? יבואו אנשים צדיקים פה, הסבירו מה לעשות, אבל לא על חשבון לימוד תורה. אם היה אדם שלומד 16 שעות ביממה, הייתה שאלה טובה. כן על חשבון לימוד תורה, לא על חשבון. אבל מי שלא לומד כל היום, ואין תביעה שילמד כל היום, כי הוא עלול להשתגע, אלא כל אחד לומד עם שירות כפי כוחו, יש לו זמן פנוי, ובזמן הפנוי מתמסר למפלגת נועם, שיש סיכוי שתחדש פני המדינה. הנציג של נועם, אני לא זוכר איפה הוא, במקום החמישי, שישי. אז יש סיכוי, אבל צריך לעבוד קשה. אם אתה אומר, אז אני עובד קשה בשביל כל האחרים לפני כן, זה כמו מס. יש אדם בבית הסוהר, ואני מביא לו אוכל. אומר השומר, בסדר, אבל אתה צריך לשלם לי שוחד. שישית מן האוכל, כך. שומר שני, שומר שישי, שומר... בסוף, מגיע לו שישית. אבל אין מה לעשות, בלי זה אי אפשר. פעם מישהו אמר, יש אנשים מגייסים כסף לישיבות, לוקחים 50% לכיס, לישיבה אין ברירה, לפחות היא מקבלת 50%. שאלתי רב גדול, אמר, לא 50%, 49%. שלא יהיה רוב, אבל גם זה שערורייה. אני אומר, 10%, 12%, לכל המערכת ולכל המשרד ולכל המגייס, כל זה, אם אדם תורם 1,000 שקל לישיבה, 88 לישיבה, 12 למשרד, לעבודות, לניירות, לא יודע למה. אז זה צריך לשלם מיסים בדרך. לאחרים. כי להקים מפלגה לבד, זה לא ילך. עד כאן פרשת נועם. שאלה ב', כן? לא, הוא לא חייב. זה מצווה וזה מצווה. אף אחד לא יכול לעשות את כל המצוות של המצווה. אני לא מדבר, אבא שלך אומר, אני חולת ללך למכולת, שזה מוטל עליך אישית. אבל מה שלא מוטל עליך אישית, אלא כללי, אתה לא יכול. אתה רוצה לשבת כל היום ללמוד תורה? בסדר גמור, טוב מאוד, נפלא. הרב קוק הוא למד בישיבת וולוז'ין, ושם הקימו תנועה ציונית ששכחתי את השם, לעלות לארץ, שזה מאוד פיקוח נפש, פיקוח נשמה. עברו על הרשימות, ראו שהרב קוק לא היה רשום. שאלו את הרב צודה, למה הוא לא היה רשום? ענה, הוא למד תורה, ושכחנו שישיבה זה ללמוד תורה. לכן מי שחשקה נפשו ללמוד תורה,
ואין לו זמן פנוי, ודאי, ילמד, ילמד. אמנם לטווח קצר היה מועיל, אבל גם צריך טווח ארוך. הכסף של משרד הבריאות, הוא מקדיש הרבה למחקר. אבל יש בינתיים אנשים אין להם כסף לקנות תרופות. אז אתה עושה מחקר, מתי יהיו תוצאות המחקר? עוד 10 שנים, 20 שנה, לא יודעים. אבל אחר כך זה יציל הרבה אנשים. לכן אין ברירה. חייבים לעשות במחקר לטווח ארוך. גם לטפל בהורים, בחולים לטווח קצר. אותו דבר בצהל, הרבה כסף מוקדש לתוכניות קצרות טווח, טווח אמצעי וארוכות טווח, במקרה שהיא מלחמה, במקרה שהיא מלחמה גרעינית, חייבים לתכנן. אותו דבר, יש רופא ומרפא חולה, יש רופא עוסק במחקרים ארוכי טווח במקום לטפל בחולים. כשאני עשיתי תעודת מהנדס אלקטרוניקה, הייתי חייב בין השאר לעבוד בהשתלמות, אז הייתי במחקר, במרכז למחקר גרעיני. אמר לי הבוס, הנה זה העבודה שלך, יש לך חודשיים, אתה צריך למצוא פתרון לשאלה הזאת, איך לצלם קרינה קוסמית במכשיר שזורקים באוויר. הנה דק, זה מה שחקרו עד עכשיו דף כמעט. אמר תעבוד. יום אחד הוא אומר לי, הנה, יש עוד אדם בעולם שחוקר את זה, איזה חוקר איטלקי, הוא בא לכאן, סידרתי לך פגישה איתו. תודה רבה. שלום חוקר איטלקי, תגיד לי מה אתה יודע. כל מה שהוא ידע, אני ידע. חקרתי. הוא אף פעם לא אמר לי, נו, אתה מתקדם. אם היה אומר לי נו, הייתי מזייף בתוצאות. לאו דווקא בצורה מודעת, לא מודעת. אף פעם לא אמר לי נו. צריך שקל, לחקור. יום אחד שמעתי שהוא דיבר עם הסגן שלו בחדר הסמוך. אמרתי, ראה, יש לנו תקציב כך וכך, ממיליונים, עשרות מיליונים. עוד מעט שנת התקציב נגמרת. ונפסיד את התקציבים האלה. למה אתה לא מוסיף? שמעתי את זה, לא חשבתי פעמיים, עשיתי עוד ניסויים ועוד ניסויים, שרפתי ציוד בלי כוונה, כמובן, וזה וזה, ובסוף מצאתי מה שהם רצו. אז בשביל זה הייתי צריך כסף, בלי גבול, בלי לומר, אוי, חבל, שרפתי חלקי, והייתי צריך גם שלא ילחצו עליי, זמן בלי גבול. על ידי זה מצאתי משהו. מה עושים למשהו הזה? אין לי מושג, אבל זאת הייתה עבודה. אז יש טווח קצר, יש טווח ארוך, בכל מקצוע בעולם. כן, הוא רצה לשאול שם. באמת, אין לך זמן פנוי ואתה מעדיף? יש לך זמן פנוי ואתה מעדיף ל... אין לך זמן פנוי ואתה רוצה לפנות זמן. זה, אז זה דיברתי קודם. אם אדם לומד 16 שעות ביממה רצוף, האם הוא חייב להפסיק כדי
לעסוק בזה. האם הוא חייב, אם הוא רוצה? האם הוא יכול? תשובה, לא. כי צריכים אנשים שילמדו בשקידה גדולה בשביל העתיד. כי לא רק ההווה חשוב, גם ההווה. כי אם ההווה נופל, אז אין עתיד. ואם העתיד נופל, אז אין על הלכת. לכן, יש אנשים לומדים תורה בלי הפסקה, יש אנשים שמפסיקים, כי אין להם תחליף. ומעשה, כשהקימו את היישוב בגוש עציון, כבר עציון וזה וזה, לא היה מי שירים את זה. אמר הרב ציודה לתלמיד הכי מבריק של הישיבה, לך לעשות את זה. הוא אמר, אולי יש מישהו אחר? אין מישהו אחר. אם לא אתה, זה לא יהיה. אז הוא סגר את הגמרא, ולא. גאון אחד, מפורסם, הרב חנן פורת. אבל לפעמים יש אנשים אחרים. אז שישב ילמד. עוד שאלה? נגמור השאלות של המפלגה. זה היה שאלה אפס. שאלה אחת. מה הכוונה שכל הפוסל ומומו פוסל? מה זה קשור לחסרונות שלו? אדם, יש לו עין לראות דברים. המציאות היא מורכבת. לא הכל טוב, לא הכל רע. המדינה הזאת לא הכל טוב, לא הכל רע. החבר שלי לא הכל טוב, לא הכל רע. תלוי מה אדם רואה. הוא רואה ביד ימין, בעין ימין, אין הדקולה חברה, הוא רואה את הטוב. הוא רואה רק בעין שמאל, אין הדיסמאלה, הוא רואה רק את הרע. בילם סתום, שתום עיניים. העין הימנית סתומה. הוא רק רואה רע. חז"ל אומרים, הוא ידע לכוון את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, שזה 1/56,600, משהו כזה. זה משהו רע. אין לו עין טובה, רק עין רע. מעשה בשואה, איזה נאצי מרושע במחנה השמדה, או לא, לא זוכר פה, כיוון אקדח על ראשו של תינוק. אמרה לו, אמא, למה אתה עושה את זה? אני אף פעם לא ראיתי רוצה לראות איך מוח של תינוק נוזל. היא אמרה לו, אתה לא תעשה את זה. אמר לך, אתה יודע, כי בפנים יש לך לב טוב. איך אתה יודע? אני רואה בעיניים שלך. איזה עין? היא אמרה, עין ימין. זה עין הזכוכית שלי. כלומר, הדבר הטוב היחיד אצלו זה חתיכת זכוכית. כל השאר מרושע. אז אדם, הוא רואה את הדברים כמו שהוא. הוא רואה באחרים את עצמו. זה, יש המשל של הבעל שם טוב, הוא מסתכל על אחרים דרך ראי, הוא רואה את עצמו. זה המשל שלו להסביר כבר בזה מוכסים. יש גם על זה הרבה בפסיכולוגיה הפרוידיאנית, השלכה וכו'. אדם רואה באחרים את הבעיות שלו. פעם אמר עד בן אדם, היה בא פעמיים בשבוע ללמוד עורך דין. אמר לי, התלמידים פה הם ישרים. אמרתי, איך אתה יודע? אתה לא מכיר אותם. הם משאירים את הארנק על השולחן. אז מה זה קשור? סימן שהם לא חששים שיגנבו. אז מה? כי הם לא גנבים. אז לא עולה על דעתם שמישהו יכול לגנוב. כמובן המציאות יותר מורכבת, אל תשאיר את הארנק שלך על גן, ספסל בגן ציבורי
שעה ולך לשחק עם הילדים שלך. אז אדם הוא רואה באחרים את המומים של עצמו. ומה בבית דין? בית דין זה משהו אחר, זה תפקידו. אבל אנחנו לא בבית דין, אנחנו אנשים. צריך לראות תמיד את הצד הטוב, את חצי הבקבוק המלא. אדם יש לו חסרונות, הוא לא רוצה להודות שיש לו, כי זה לא נעים. אז יש מנגנון פסיכולוגי שבמקום לראות אותם בעצמו, הוא רואה אותם מזה לזולת. השלכה פסיכולוגית, בלתי מודעת, כל מיני מילים. איך אתה תדע אם? שכן רע. שכן רע זה שכן שהשכנות שלו מזיקה לך. חברה, חבר, שהחברות מזיקה לך. אולי הוא אדם נפלא, אבל איתו זה לא הולך. אדם רע, הוא רע. איך אני יודע שהוא רע? מה נעשה? אני רואה שהוא גונב וכו'. אולי הוא גונב וכך החונה וכו'. לא להגזים. אני רואה שהוא אדם רע. חבר רע, לא. פעם היה לי חברותה, כשהייתי בקיבוץ, אדם צדיק כל כך, שדיברנו על כל מיני נושאים, אבל לא למדנו גמרא. כל פעם אמרנו, הפעם אנחנו מתחילים בגמרא. טוב, אבל קודם יש לי הערה, כל הזמן נגמר על זה. מה נעשה? בסוף אמרתי, אנחנו לא לומדים. הוא לא חברותא טובה. מדברים על נושאים מעניינים במקום ללמוד על איזה שור שנגח, איזה פרה שאוכפת ממנו. לכן החברות היא לא תמיד טובה. יש שני ילדים יושבים בכיתה, אחד על יד השני, ומקדם פפניתה. כל אחד יושב לחוד, זה בסדר. אמר לי מדריך בני עקיבא, החניכים שלי, כל אחד כשאני מדבר בחוד הוא מלאך, אבל השבט זה קטסטרופה מה שקורה שם. מתרוצצים ומשתוללים וכל הכיוונים ישר, כל אחד בחוד הוא טוב. אז מה אתה רוצה? להיות מדריך של כל אחד בחוד? צריך להתגבר. אז זה החברות היא מורכבת. אבל כמובן אם אני רואה שאדם הוא גנב, צריך להיזהר. זה הקושיה של בעל המאור, של המאור הקטן, ריש פסחים. אומר את הכתוב, אומרים חז"ל, הכתוב עיקן 8 אותיות, העריך, כדי לא לומר בהמה טמאה, בהמה שאינה טהורה. ארוך, אבל זה לא יפה לומר בהמה טמאה. קושיה, תסתכל פרשת שמיני, טמא, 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 טמא. הוא אומר, תלוי במה מדובר. אדם שואל אותי, תגיד, הבן אדם הזה שם הוא אדם טוב? כן, אדם טוב. טוב, אז אני הולך לאכול במסעדה שלו. לא! זה טרף. אבל אמרת שהוא אדם טוב. זה לא נוגע למעשה. זה לא נוגע למעשה בהמה יתמאה לא טמאה. הרי ממילא אסור היה לאכול כל הבהמות בזמן נוער. עכשיו שמותר לאכול, צריך לדעת מה טמא מה לא. אז אני אומר, אתה רוצה לאכול שם, אל תאכל. זה לא כשר במסעדה. אבל אם הוא לא רוצה לאכול, כן, אדם טוב, תראה, לא בדיוק, מה? זה גבר. המגיד מדובנה יש לו משל. הוא הגיע לאיזה מקום, בא לבית הכנסת, מתי מנחה? גם אמרתי לך. איי, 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 יהיה עוד מניין? לא. איי, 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 אמרו, אנחנו נגיד מניין. אחד שם, שם, 9. חסר אחד. זה נרשם, יש אחד. הרב.
זה חיים הגנב. מה זאת אומרת חיים הגנב? איך אתה קורא לגנב? אתה ראה אותו, ראית אותו גונב? לא, אתה ראית, ראית, אז למה אתה רואה קורא לו חיים הגנב? תקראו לו. שלום עליך רב חיים. מניין, כל יום קורא לו רב חיים, רב חיים. אחרי שבוע אומר, יש לי בעיה. אני פה בדרך, אני צריך להביא כסף לפדיון שבויים בעיר הזאת. אז אולי, נעים לי פה. אולי יש מישהו שנוסע לשם. אמרו לו, כן, העגלון, רב חיים. איזה עגלון? רב חיים, מי זה רב חיים? לא רוצה שהוא רב חיים. נוסע שיש לי מניין ביום ראשון. אתם לא נורמליים? אני אמסור כסף לפדיון שבויים לאדם שהוא חשוד על גניבה? נפלתם לגמרי? אבל הרב אמר רב חיים וכן. כי זה לא נגע למעשה. אבל ברגע שזה נוגע למעשה, חייבים. זה אותו תירוץ של המאור הקטן בהתחלת פסחים. אז לפעמים, כשזה נוגע למעשה, חייבים לדעת, לומר דברים ברחל בתך הקטנה. אבל באופן כללי זה לא נוגע למעשה. צריך תמיד ללמד זכות, להסתכל על הצדדים הטובים של הזולת, ומה שנקרא כל הפוסל ופוסל הכוונה, מנגנון פסיכולוגי הגנתי, להשליך על השני את החסרונות שלו. כי כמו שאמרנו, לא נעים לו מהחסרונות שלו, זורק אותם על אחרים, ואז הוא מרגיש שהוא שווה. הבנו את העיקרון. טוב, עד כאן היום.